מחיאות כפיים לאבא שרץ בשביל הבן. אני זיו ביטון, אחד ממארגני האירוע וחבר קרוב של משפחת לקריף. אנחנו עושים את המפגן הזה כבר בפעם העשירית. אנחנו מאוד מתרגשים לקראת האירוע. הנה, ניתן לראות עכשיו את המטוסים שעוברים מעלינו. יש לנו חשיבות גדולה באירוע הזה להנחיל את מורשתו של ניר, של ניר לקריף, ללמד ולחנך את הדור הצעיר לאהבת התעופה. וזה משהו שהתפתח בצורה חזקה מאוד עם השנים, ואנחנו הבאנו לכאן את מיטב הטיסנים ומיטב הטיסנאים במדינת ישראל לערוך מופע הצדעה לזכרו של ניר. אתם עומדים מצפות במקרה חריג שהאבא ממשיך את שושלת הילד ובאמת מגשים את החזון שבנו התחיל ולא זכה לסיים. מקרה מרגש ופשוט עוצר נשימה לראות אותו כל פעם מחדש. צוות האירוע הזה הוא מעין משפחה, ולאורך הסרט הזה תגלו עד כמה. בואו נתחיל. אהלן חברים, היום אנחנו במפגן לזכרו של סר ניר לקריף. זה F-15 שלי, מטוס ששוקל 42 קילו. הטייסים כאן מזיזים את הראש, הקוקפיט כולו חי. אפשר לראות את המספר שחרוט עליו, 046. זה אותו מסוק שהתרסק באסון המסוקים ברומניה. אנחנו הולכים לטוס היום והולך להיות שמח באוויר. הטיסן הראשון שממריא מדי שנה זה הטיסן שניר בנה בכבודו ובעצמו, והטיסן הזה פותח את האירוע כל שנה. כשאני מטיס טיסנים אני מרגיש חי. כך, דרך המסר של ניר לעולם, אני מצליח להנציח אותו לעד, ואני יודע שהוא שם למעלה, צופה וגאה בי. זה דגל שייך לסגל הצוות ממסוק 046 שהתרסק. טיסני הנושאי דגלים צריכים להתאמץ הרבה יותר קשה בגלל ניגוד שיש לדגל, וגם צריכים להשליך את הדגל כשהם נוחתים, כי הוא יכול לגרום לסיבוך בנחיתה. אני אפשר לראות את הטיסן נשליך את הדגל בשביל לבצע נחיתה. לוקח גם זמן לבנות את הטיסנים הללו. מחיאות כפיים לינון. תראו של המטוס הזה יש גם תאומה. עכשיו תוכלו להבין כמה הוא גדול. חצה. גיבור. נראה גיבור. מעולה להביא.
עושה מה שאני רוצה. תוך כדי פתיחת השען. והבירובטיקה מטורפת. ההתחלה של הילדים הללו, דור ההמשך של שני הראלים במשפחת קוריאן מקוזרי, מסיבה הרבה קדימה, כשרואים את האבות שלהם עומדים מאחור, הראשון נוחק, נכון? כן. תראו איזה התמודדות, אם יש לכם עיניים טובות, תוכלו לראות את העיניים על הסטיק, על המשדר של הבחור. מחיאות כפיים! הרב קוריאס! הבקוסרי, אתה למעשה סושף! טוב! מחיאות כפיים לאבא שרץ בשביל הבן! גם הבן מוחק כפיים, גם אני הייתי מוחק כפיים, זה אבא שלו. על המסלול עכשיו מתקרב להמראה, אופיר בא משימה אינטי 339, גם לא יש תאורה. אתם יכולים לראות את המשחק עם הכנפיים, למטוס הזה אין מייצב טיסה. מי שמייצב את הטיסה זאת האצבע של המטיס. אופיר, אנחנו לוחתים. איזה יום, תראו את האשם בשמיים, אופיר מתקרב לנחיתה, פתח גלגלים. מחיאות כפיים גבירותיי ורבותיי, מר אופיר בבי. הקטגוריה הבאה שתראו, היא בעצם במיקרופון, בסוף, אותו לא ראינו עד עכשיו. שפטיס את המטוס זה אוכל זוהר. אוכל יגיד לנו עכשיו כמה מטוס יכול לטוס, כמה מטוס יכול לטוס רגוע. למעשה העיקרון הוא עמידה במקום. עמידה במקום, הוא יכול לטוס אחורה, קדימה, הוא יודע להיות רגוע. יש לנו מוזיקה, יש לנו את המוזיקה של הפופקורן? נצליח, לא נצליח, מה אתם אומרים? נקווה, אם כן, מצוין. עכשיו תראו, להטיס מסוק כזה מאוד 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 מורכב, זה נקרא כנף סובבת, גם בחיל האוויר יודעים את זה. זה למשל תרגיל פירואט, ואז מה שקורה כשנמאס לו, הוא עולה לשמיים, מחיאות כפיים, חכו, לא ראיתם כלום. וואו, יש לנו פופקורן. עכשיו שימו לב, כיווני הטיסה של המסוק מתחלפים בכל רגע נתון, מה שאחורה הופך להיות תקינה ומחשיבים פה ברורות, אותו דבר גם לצדדים. מיומנות מוכרעת לגמרי, כמעט נוגע, זה לא נוגע. מחיאות כפיים של אותם הרבותם. רק כדי להמחיש לכם כמה קשה עומדת המערכת הזאת והלהבין של המסור. בפאוזה של המוזיקה ההפקה תוכלו לשמוע את הרעש של הלהבין הזאת. טוב, טוב. איזה מיומנות, איזו מיומנות. קוראים לי גבי חננשווילי, אני מטיס את שני המטוסים, אחד זה F-16 של חיל האוויר הישראלי ואחד זה סוחוי הרוסי שהוא מטוס אירובטי, מטוס מדהים. המטוס הסוחוי, מטוס אירובטי, ושני המטוסים האלה הם מטוסים מאוד מוצלחים. מאחר ולא נשארו לנו עוד הרבה מטוסים, אני רוצה מחיאות כפיים של קריאת ים סוף וסוכות. יופי, למי הכפיים?
טייס בדרך כלל לא עומד במשיכות כאלו, זה כמעט 9G, 10G, אבל אנחנו תסעני מה אכפת, אנחנו מוצאים השען ו... אהלן, אני זיו. הטיסן שאני מטיס היום נקרא מפיסטו, זה השם שלו. טיסן סילוני, עושה תרגילים משוגעים, אווירובטיקה, עשן, תרגילים בשמיים, מצייר ציורים, ונעשה כמיטב יכולתנו שיהיה לכם מעניין.
ונחיתה כמו כזאת. וגם כפיים ועודה ורמותיי. עכשיו לחבורה המופרעת הברה. דרך פני ה-FTV, איתם רוצפים אחרי הטיסנים. רק הכלים האלה מצליחים להגיע למהירות של 250 עד 300 קילומטר בשעה. הדברים קטנים האלה. וזה רואה באמצעות המצלמה הזאת, שהטייס מטיס עם זה, ומרכיב משקפת על העיניים, נראית ככה. תשימו לב, הם נראים חייזרים. בואו נשים את המוזיקה בשלב ראשון, שנשמע את ההצלחות של הדברים הקטנים הללו. כן, תשימו. תשימו. זה F-15 שלי. אפשר לראות את המספר שחרוט עליו, 046, זה אותו מסוק שהתרסק באסון המסוקים ברומניה. אנחנו הולכים לטוס היום והולך להיות שמח באוויר. לא משנה, יבואו.
אבל לא סתם מנוע, מאוד ותיק, עם טורבינה, עכשיו איזה... סגור את המסך. עכשיו תראו כמה... יש לו אבא, אבא התחיל את הכל במשפחה
אבו אוהב חובב טיסנים של טיסנים גדולים, קוראים לו ערן כוזרי. הוא מטיס עכשיו מה שנקרא פיץ בולדוג, טיסן מאוד גדול, יש כזה במציאות, טיסן לבירובת עידוק כנפים, יש לו מנוע של כמעט 250 סיסי, אם אני זוכר נכון, 250, זה אופנוע, אופנוע באוויר. ניסן, ועוד מרשים. בואו נראה את השן יפה יש לו. ניסן, תתרחק מאיתנו בבקשה. השאר שאתם רואים הוא תוצאה של סולר, אחד סולר שנמצא בתוך הטיסן ושזורק למעשה את הסולר, מנסס אותו בתוך האקזוז, האקזוז מאוד חם ולכן העשן נשרף, וזה הצבע הלבן שאתם רואים. הטיסנים הללו שורפים כסף, זמן ועשן. ייכנס לנחיתה, ואחריו הטיסה לפני הסיום, אם אני זוכר נכון. חוק תוכלו לראות את הפיץ מתקרב לנחיתה. ואני אשאל אתכם בפעם הלפני האחרונה, נהנתם? יאר כוח. Thank you.
רוצה לנצל את הרגע הזה לומר תודה מיוחדת ליובל הקריף, המייסד של האירוע המדהים הזה, הבאדם שלקח את המקום הכי חשוך שאפשר להיות בו ומצא בתוכו את האור, את ההשראה, ושפשוט הרים את כל הדבר הזה לזכרו של ניר. אני בטוח שאם הוא מסתכל עליך עכשיו, הוא גאה בך ומאושר שאתם עדיין עוסקים באותו תחום, גם אם זה בקצוות שונים של העולם. כנראה ששמתם לב שבתוך האירוע הזה יש משהו מיוחד של אב ובן. אפילו אבא שלי בא איתי לאירוע הזה. אתם צופים כרגע בתמונות שאבא שלי צילם, ואפילו אבא שלי לא יכל להפסיק להגיד את ההמנון אחרי האירוע הזה. כשאני מטיס טיסנים, אני מרגיש חי. אמרו את זה יחד איתנו, אז טוסו בזהירות חברים. ועד הפעם הבאה, שמי אלון אנג'ל, הייתי הצלם שלכם. ניפגש בסרטון הבא. להתראות.